מה קורה כולם? כאן גיא, והרבה מאוד זמן אני לא הייתי בממד הזה של פשוט דבר מול עצמה בלי שום סדרה, בלי שום... אוקיי, זה פרק של הבעיים, מההתחלה. מה קורה כולם? כאן גיא, והיום אני בפרק של הבעיה עם, והיום נדבר על צדקנות פוליטית, כמו שאני אוהב לקרוא לזה בעברית. עכשיו שהבאתי דעתי די ואותר בנושא של פוליטיקלי קורקט בערוץ, אני חושב שזה מאוד מפגר לשים רגשות מעל עובדות בספקטרום של מה יותר חשוב. אני יכול להבין שיש יתרונות ללהיות פוליטיקלי קורקט, יש יתרונות ויש חסרונות, ואפילו אני פוליטיקלי קורקט על חלק מהדברים. יש דברים שאני לא מדבר עליהם בערוץ, או אפילו בכלל. אבל ההבדל זה שאני לא מדבר על הדברים האלה בגלל סולי כבוד לעצמי שאני לא רוצה לדבר על זה. זה לא בגלל שאני מפחד לפגוע בקבוצת אנשים מסוימת, זה לא בגלל שאני מפחד לציין עובדות. הדוגמה הכי טובה למשהו כזה היא טרנסג'נדרים. חלק מהטרנסג'נדרים מנסים להיאבק על העובדה שהם באמת המגדר מנטלית ופיזית שהם קובעים שהם. דוגמה לזה היא שבואו נגיד שיש עכשיו אישה שמגדירה את עצמה כגבר. אני יכול לדבר אליה כמו גבר, אני יכול להתייחס אליה כמו גבר, אני יכול לחשוב שהיא גבר, אבל זה לא באמת הופך אותה לגבר. אתה צריך דבר אחד מאוד חשוב בשביל שתהיה גבר. זין. יש אחד שקוראים לו בן, אני לא זוכר את השם משפחה, שאני אומר שכולם ראו שאומר את זה מאוד טוב. אם את קובעת שאת מוס, את לא באמת הופכת למוס עכשיו. אם את קובעת שאת בת 66, את לא הופכת לבת 66. מה שאמרתי עכשיו לדוגמה זה סוג הדברים שאנשים בדרך כלל לא אומרים כי הם מפחדים לפגוע בקבוצת אנשים כזאת או אחרת. ואני יכול להבין את זה, זה מטבע האדם לא לרצות לפגוע באנשים, אבל שוב אני חושב שזה נורא מפגר לשים רגשות מעל עובדות. אני יכול לעשות סרטון לא קצר בכלל שמדבר רק על טרנסג'נרים, אבל זאת לא המטרה של הסרטון הזה, זה לדבר על משהו אחר. אני לא אציין שמות של אף אחד, אני לא רוצה להיכנס לביף עם מישהו, זאת ממש לא המטרה. אני כולה רוצה לציין כמה עובדות, כי אני חושב שכאן זה כבר חצה גבול מסוים. לא מזמן אני ראיתי מישהו באינסטגרם שמספר על החוויות שהוא עובר. הוא מספר את החוויות שלו בסטייל מאוד ייחודי. זה סוג של שילוב של אגרסיביות וחיוביות, שזה משהו שאני אישית נורא אהבתי. הסרטון הזה לא בא לעשות קאונטר ללהפיץ חיוביות, אני כבר יצאתי מהתמונה הזאת מזמן. אפילו אני מסכים עם חלק מהדברים שהוא אומר. נגיד סרטון שהוא עשה על צניעות או על גאווה. וואלה, על הכיפק אחי, אחלה סרטונים. ראיתי אותם ועשיתי לייק, אבל כאן הבעיה. לא מזמן הוא העלה סרטון שמספר על מערכת יחסים שהייתה לו עם אישה שהוא מגדיר כמלאה. הוא סיפר כמה היא הייתה אישה טובה, מלאת חן, מלאת אהבה, מקסימה, ובכללי בן אדם פשוט מדהים. עכשיו, אני לא סותר את זה שאנשים שמנים הם אנשים מדהימים, מה פתאום, זה ממש לא מה שאני אומר. את האמת, רוב האנשים השמנים שאני מכיר הם אנשים יותר טובים מרוב האנשים שאני מכיר. ואם זה המסר שאתה מנסה להעביר, וואלה יופי, אחי, מעולה. אבל כל הסרטון אני בעצם חטפתי את ההרגשה הזאת שהוא מנסה להצדיק השמנה. אני לא יודע אם זאת באמת הייתה הנקודה המרכזית שלך או לא, אבל גם אם לא, זה לא סותר מהעובדה שיש אנשים שכן עושים את זה. עכשיו, אם נשים את כל הסטנדרטים של היופי שיש היום בצד, אני לא מבין שאני צריך להגיד את זה בכלל, אבל here it comes, להיות שמן, זה לא טוב. באמת, כאילו, זה באמת מפגר לקיים על זה דיון. להיות שמן זה לא בריא פיזית ומנטלית בשום צורה. אני באמת לא יכול לחשוב על שום בנפיט של להיות שמן נותן לך. אני יכול לשים בצד אנשים שלא אומרים עובדות כאלה ואחרות על מנת לא לפגוע באנשים, אבל זה בדיוק מה שאתם עושים כאן, אתם פוגעים באנשים. דוגמה הכי טובה שאני יכול לתת היא מישהי שעקב הסרטון הזה הפסיקה עם הדיאטה שלה. אני מקווה שאת רואה את זה כי... זה באמת פיגור. זה נכון שאנשים יאהבו אותך, לא משנה מה את. אבל לא מדובר כאן אפילו על אנשים, מדובר כאן על בריאות. אני לא צריך להגיד שיש המון מחלות שמתלוות ללהיות שמן. זה אפילו לא בא ממקום שאני אומר שאוי, אתם צריכים להיות איפשהו ברמה של הסטנדרט יופי הבלתי אפשרי הזה. אני עוד מעט אביא הסבר הגיוני ללמה גברים יותר נמשכים לבחורות עם תחת גדול ועם חזה גדול, יש לזה הסבר הגיוני מדעי. אבל לפני שאני עובר לזה, אני רק חייב להעביר פעם אחרונה שבאמת אין שום דבר טוב בלהיות שמן, אלא אם כן אין לך מחלה גנטית. אין סיבה שתהיה שמן ותישאר ככה מהמחשבה שזה בסדר. זה אולי בסדר בקהילה, אבל אתם עושים נזק לגוף שלכם. אוקיי, עכשיו להסבר המדעי. אני לא מאמין שאני בכלל צריך להביא את ההסברים האלה, אבל זה באמת כאילו... אנשים לא מודעים לדברים האלה. נשים עם מתחת גדול יותר, בדרך כלל באות עם אגן גדול יותר, מה שאומר שהם יכולים ללדת יותר ילדים. אפילו קופים נמשכים לבנות זוג עם אגן גדול יותר. חזה גדול, מן הסתם זה בשביל הנקה, אני לא מאמין שאני אפילו צריך להסביר את זה, זה מאוד מאוד ברור. עכשיו, אני זוכר שקראתי איפשהו, אל תקחו את זה בתור עובדה, כי זאת לא עובדה ואני לא בטוח שזה נכון, אבל גברים נמשכים טבעית למי שאימא הכי טובה לילדים שלהם. מן הסתם שתיקחו מישהי יותר בריאה פיזית על מנת להיות האימא של הילדים שלכם, מישהי שיכולה להיות יותר זמן שם בשבילם. ובגלל זה גברים פחות נמשכים לנשים שמנות, בגלל שנשים שמנות או אנשים שונים בכללי יותר סבירים לחטוף התקף לב, סתימת עורקים וכולי. אני לא מבין בכלל מה זה החטא הזה של לא להימשך לאישה בגלל שהיא שמנה, אוי, יש סולם כזה, כמה גרוע אנשים. היטלר, אוי, אנשים שלא נמשכים לאישה בגלל שהיא שמנה. לשים בצד את כל מה שאמרתי עכשיו על השיט המדעי, כל אחד והטעם שלו, אני מאמין שכאילו אמרתי את זה כבר מיליון פעם, כל אחד ולמה שהוא נמשך, וזה מאוד מפגר לצאת על מישהו בגלל שהטעם שלו לא תואם לטעם שלך. אני לא יודע איך זה הפך לחטא להימשך לאישה בגלל הגוף שלה, כאילו, אוי, אתה מחפש רק מין. כאילו, כן, אסור לי להימשך לאישה שנראה טוב. אתה עושה את זה,
זין עליך, אתה יותר גרוע מהיטלר. חייב להפסיק להגיד גרוע יותר מהיטלר, באמת, זה כאילו, זה כבר מאוס בנקודה הזאת. מה שאני מנסה להגיד בכל הסרטון הזה, זה שבאמת תשמרו על הגוף שלכם. אם אתם שמנים ואתם יכולים לטפל בזה, כאילו לא בגנטית או משהו, לכו תעשו את זה. כי לא מדובר כאן אפילו על משהו של קהילה. זה פשוט, אתם יכולים להאריך את החיים שלכם באפילו כמה שנים בקטע הזה. אני באמת בא מדאגה. קיצור, אני לא יודע אם הפרק הזה קצר או לא, אני מקווה שהפרק הזה באורך מינימלי כזה של 5 דקות, אז תעשו לייק, סאב או כל דבר אחר, ויאללה ביי.